מה קורה במקרה שזוג שעכשיו התחתנו נוסע אחרי החתונה לביתם ובדרך האיש נהרג? וזה קרה לפני שהוא בעל אותה והיא כרגע אלמנה בתולה. אחד, מה הדין כשתתחתן עוד פעם, כמה יכתובו לה בכתובה? שתיים, האח יש מצוות ייבום? שלוש, האם מותר להתחתן עם כהן? ארבע, האם יש הבדל בין ספרדים לאשכנזים? קודם כל לגבי ייבום. רמב״ם, הלכות חליצה א' א', מצוות עשה מן התורה, שיבם אדם אשתו, שיבם אדם אשת אחיו, מאביו, בין מן נישואין, בין מן אירוסין, אם מת, ולא זרע שנאמר, ובין אין לו, יבמה יבוא עליה. ומן התורה, אין שר לקדש בימתו, שזו אשתו, שיקנו לו מן השמיים, אלא יבוא עליה, וכתובתה, על נכסי בעלה, שמת. עד כאן לשון הרמב״ם, לגבי ייבום. עכשיו, כמה יכתבו בכתובה? כתובת בתולה או כתובת בעולה? כתובת בתולה. היא בתולה. גם מי שהתגרשה מן האירוסין, יש לה כתובת בתולה. מתי? האם יש מצוות ייבום על האח, אמרנו? האם מותר לה להתחתן עם כהן? הרי היא קיבלה חליצה. חליצה זה דומה לגט. לכן מדרבנן. לכן אסור לה להתחתן עם כהן מדרבנן. האם יש הבדל יש לספרדים? אין הבדל. כנראה השואל שאל, בגלל שיש שיטות, מתי הנישואין? אירוסים, נישואים. יש אומרים חופה. יש אומרים חדר ייחוד. יש אומרים תלית על הראש. יש אומרים הבית. הכניסה אותה לתוך ביתו. אבל זה לא נוגע לענייננו. כי ייבום זה גם מארוסה. עד כאן שאלה עצובה. בדרך עץ חיים כתוב, וכבר ידעת שכל הנשמות כולן היו כלולות בנשמת האדם הראשון, וכשחטא אדם פגם את נשמתו, ונפגמו כל הנשמות כולן. משמע שיש פגם בנשמה. הרי נשמה שנתת בי טהורה היא. כל מקום שכתוב פגם בנשמה, אצל חז"ל, ראשונים, אחרונים, נביאים, תורה, זה פגם חיצוני. זה לכלוך. זה לא בפנים. בפנים זה תמיד נשאר טהור. טהור ההיא, אלא היא מכוסה לכלוך.
שחורה אני ונאווה, בנות ירושלים. כאוהלי קדר, קריית שלמה, אפשר לחבץ. אל תראו נשני שחחורת, ששזפתני השמש. אם לא תדעי לך, היפה בנשים, את עדיין יפה בנשים, את עדיין בסוסתי ברכבי פרעה, את עדיין אבו לחרייך בתורים, צווארך בחרוזים, את עדיין אינך יפה רעייתי, אינך יפה עינייך יונים. לפי רש"י, שיר השירים, זה שיר של כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא. עיין. לפי הרמב״ם הלכות תשובה פרק י', זה שיר של הנשמה אל הקדוש ברוך הוא. האם יש עניין שלא להתפלל דרך קבע בכותל המערבי? אם כן, מה יעשה תלמיד הישיבה שפספס תפילה בישיבה? אין דין לא להתפלל בקביעות בכותל המערבי. ובאמת הרבה אנשים וצדיקים ורבנים מתפללים שם בקביעות. כמובן, בחרדת קודש כפולה ומכופלת. הורה והקדש בחזקת שתיים. רבינו הרב סיודה, הייתה לו כל כך הרבה חרדת קודש מבית המקדש, מהכותל המערבי, שהוא לא התפלל שם, אלא במקרים יוצא דופן. וכשהוא התפלל, עמד שם רועד מפחד. חוזר הביתה, עדיין רועד מפחד שעתיים. היו גדולי ישראל שפחדו. היו גדולי ישראל שלא נגעו בכותל, לא נשקו את הכותל. הרב קוק רק נשק אבן בולטת, ולא אבן נכנסת, כי אולי הוא נכנס לרבית. לשיטה המחמירה, שיטת יחיד, שהכותל יש לו דין הרבית. אז אם הוא מנשק, הוא נכנס לרבית. אבל רוב הפוסקים אמרו שלא. הכותל הוא לא קדושת הרבית. זה ביה במקצת, זה ביה שלא כדרכה. אבל יש יחמיר. היו גדולים שלא התקרבו לכותל, עמדו לחוצים בקיר ממול, מרוב פחד. אבל מן הדין אפשר, רבינו הרב סיודה פחד. חבדניקים לא ישנים בסוכה. כי הם טוענים שהשכינה שורה שם. אבל, אז יש לו חרדת קודש. אבל כתוב לישון בסוכה. בשולחן ערוך, הגרז, בעל התניא, כתוב לישון בסוכה. מייחסים את זה לאדמו"ר האמצעי או לצמח צדק, לא זוכר מי. אז יש לו חרדת קודש. בסוכה הוא לא יכול לישון. הוא לא יכול להירדם. מרוב פחד. קושיה. ומה יהיה עם מי שאין לו פחד? כמונו. עצם העובדה שאין לו פחד, זה צריך להפחיד אותו. איך אין לו פחד? זה תשובות הרבי האחרון. אבל זה דברים לא מובנים. כותל
מה רבי? כן. נו, זה מה שאמרתי כרגע. לא, בכלל לא יהיה בשביל. נו, זה מה שאמרתי כרגע. לא בפנים ולא בחוץ. מה זה בחוץ? הוא אין שער עכשיו, כל החג עצמו, הוא לא יהיה בשביל, כי בפנים הוא לא יכול, כי זה סוכות, ובתוך הסוכות הוא לא יכול, כי זה השכינה. הנשבע שלו ישן 3 ימים, ישן מיד ומקים אותו. כי אי אפשר לא לישון 3 ימים. אנשים אומרים, שמחת בית השאבה, רקדו 7 ימים. כרצת הגמרא, נמנמו אחד על הכתב של השני. רקדו מנומנמים. מה אתה אומר? ודאי שילך לכותל. אמרתי, זה לא דין, זה חומרה של רבינו הרב סיודה. אלא כשאנחנו הולכים לכותל, צריך בחרדת קודש, כפולה ומכופלת. כיבוד אביהם, יום חמישי הבאתי דברים מהשיר, שכחתי שמו, קוראים לו ז'ורז' מוסטקי. משורר, למה משורר? יהודי, יווני, צרפתי. השיר נקרא, כדי להסביר, הסברנו, שלפעמים זה קשה כיבוד אביהם, אבל חייבים. אמהות יהודיות, בני, אתה נראה לא טוב. אתה צריך לדאוג לעצמך. אל תשכח לקחת את הוויטמינים שלך. ותתכסה היטב כשקר. אני יודעת שאתה כבר לא בן 9, אבל אתה עדיין ילד שלי. הם תמיד על המשמר, האימהות היהודיות. אני חושבת שאתה עושה יותר מדי ספורט. אומרים שזה לא בריא. זה מסוכן, כל המאמצים האלה. אתה בטוח שאתה באמת צריך? אני יודעת. שאתה כבר לא בן 15, אבל אתה עדיין ילד שלי. הם דגניות ורגשניות, אמהות יהודיות. קניתי לך 2 עניבות. שמת את הכחולה עם נקודות ירוקות, כאשר באת אליי לשבת. למה? השנייה לא מוצאת חן בעיניך. אני יודעת שאתה כבר לא בן 20, אבל אתה עדיין ילד שלי. הן לפעמים מגזימות, האימהות היהודיות. במעיל שעשיתי לך, אתה יכול להיות עורך דין או רופא, אבל אתה מעדיף להיות זמר ולעזוב אותי חודשים. אני יודעת שאתה כבר לא בן 30, אבל אתה עדיין ילדה שלי. הן כל כך עדינות ומצומת לב אימהות יהודיות. אשתך, היא כמעט ילדונת. איך היא יכולה לשמור עליך? היא אפילו לא יודעת לבשל. מזל שאני פה. אני יודעת שאתה כבר לא בן 40, אבל אני מכיר אותך. אני עושה לך את המעדנים, את המזון שאתה אוהב. אני סורגת לך בגדים, כפפות וסוודרים. אני יודעת שאתה כבר לא בן 50, אבל אתה עדיין ילד שלי. הן באמת פעלתניות, האימהות היהודיות. בוא אליי, אהובי, בוא אליי, ילדון שלי. אל תפחד, אני לא בוכה. גם כשאתה לא מטלפן אליי, אני עושה את עצמי כזאת שלא אכפת לה. אני יודעת שאתה כבר לא בן 60, אבל אתה עדיין ילד שלי. הן כל כך רכות ותמימות, האימהות היהודיות. כאשר אמי הקטנה הייתה מדברת עליי ככה, הרגשתי שזה בלתי נסבל. אבל מאז
שהיא נעלמה, אני חולמת לשמוע אותה כל לילה. אני יודעת שאתה בן 78, אבל אתה עדיין ילד שלי. היא הייתה טהורה, כמו מים חיים, אמי היהודיה. הבנתם מה זה כיבוד אביהם? טוב. אני תרגמתי, אפשר לשמוע את זה ביוטיוב, כשהוא תרגם לעברית, שר בעברית. חידות. מצב שעדיף לתקוע בשופר בחדר סגור. רמז, ערב ראש השנה. המתאמן ערב ראש השנה. כי ערב ראש השנה אין לתקוע. או כדי להבדיל בין תקיעות מנהג רשות לתקיעות חובה, או לבלבל את השטן. אבל מי שצריך להתאמן, יכול בחדר סגור. דבר שאסור כל השנה, חוץ מיום הכיפורים ותשעה באב. ברור שאני אותו לומר, ובתשעה באב כן, בכל רם. לא בכל רם, רק יום הכיפורים. להתפלל יחף. שתי סוכות זהות שנבנו עם אותם החומרים באותן מידות ובאותו תהליך. אחת כשרה והשנייה פסולה. מה? מה? לא, אותו מצב. הכל אותו מצב. אותם החומרים, אותו הכל. מה? לא, באותו זמן, באותו הכל. מה? השתמשו בה? בה? אז זה לא אותו דבר. רמז. מחצלת. מחצלת. אפשר לסקר עם מחצלת? לא. אם היא מחצלת שכיבה. כלומר, מי שעשה מחצלת כדי לשכב, הוא לא יכול לסכך. הוא עשה מחצלת לשם שכך, הוא יכול לסכך. הסוכה הייתה פסולה. עמד בעל הבית ואמר פרק תהילים. ופתאום, הסוכה כשרה. זה חידות של הרב זילברשטיין, חלק, גם הבאה. סיכך על גבי מבוי שיש לו לחי כשרה, אמר רבה, סיכך על גבי פסי ביראות כשרה. אמר רשי, מיגו דווה גופן דופן לשבת, אפה דופן לסוכה. אמר מזמור שיר עם השבת, קיבל שבת, הסוכה שלו יש לה לחי, ומעל פסי ביראות תהפוך להיות כשרה. מצב שמברכים ברכת המצוות על בניית סוכה. הרי לא מברכים על בניית סוכה. ירושלמי כן, בבלי לא. מצב שמברכים ברכת המצוות על בניית סוכה. רמז. ברכה אחרת. רמז, גג, מעקה. הסוכה משמשת מעקה, אשר כשם מצווה מסוכה. קיים מצוות לולב, ואחרי כמה שעות נמצא למפרע, שלא יצא ידי חובתו, ולא באשמתו. אל תגידו לולב הגזול, כן? זה לא התשובה. הוא לא ידע שהוא גזול. רמז.
להחזיר. קיבל לולב במתנה על מנת להחזיר, ולא יכול להחזיר. הבן אדם נעלם. אז זה מפריע. הוא לא קיבל, אז הוא לא יצא. שני בקבוקי שמן, זית זהים בכל דבר, אלא שאחד ראוי לאכילה, והשני לא. שלפי הלכה, עדיף זה שראוי לאכילה להדלקת נרות חנוכה. מה שהוא קרה, לשני הבקבוקים ביחד, ועכשיו יש להעדיף את הבקבוק שאינו ראוי לאכילה להדלקה. רמז, מיטה. הם היו תחת המיטה. מזון, לא משתמשים, לא מזון, כן. אז זה יתפר. שאלה אחרונה, חושב שהתשובה ידועה. לא, לא לפני האחרונה. נר של חנוכה, שניחה למעלה מכף אמה, פסולה, כסוכה וכמבוי. מיד אומרת הגמרא, מהי דכתיב? הבורק אין בו מים. מים אין בו, אבל נחשים וכחבים יש בו. מה זה קשור? נכון, 20 אמה לא רואים. זה בתורה תמימה. מה? לא, יש אומרים אותו המורה, ברצף. נכון, כדי לזכור. אבל הוא שואל, אפילו אם תמצא לומר שהגמרא רוצה להביא עוד מאמר מאותו המורה, דרך אגב, למה דווקא המאמר זה? אחשוורוש הזמין את היהודים שבשושן הבירה לסעודתו. לא. כתוב במגילה שביתו של המן שקלה הציצה לבית הכיסא ושדיתה הרשע דאבוה. היא לקחה הציץ של בית שימוש, שפרה על הראש של אביה, כי הוא חשב שמי שהלך עם הסוס, זה לא אביה, שאביה יושב על הסוס. דלי עיניה, הרימה עיניה, וחזת דבוה הוא, וראתה שהיא שפרה על אביה, נפלה מגרה לערה ומתה. מרוב בושה ומת נפש. בשלמה שביתו של המן חשבה שהמן אביה רוכב על הסוס. אבל מה גרם לה לחשוב שמרדכי הוא המכריז לפניו ולא מישהו אחר שלא כדאי לה לבזות? רבי נתני בשיץ מחדש, אחרי שהמן הלביש את בגדי מרדכי, בגדי מלכות, הוא התבייש לצאת ברחוב שושן. לכן הוא לבש בגדי מרדכי. לבש אותם, שיחשבו שמרדכי הוא המכריז. ולכן ביתו טעתה. אבל מרדכי, שרכב על הסוס, לא הוריד את הטלית הקטן שלו. דבר שמרומז בפיוט. שושנת יעקב, צלה וסברה, ורותם יחד, תחלת מרדכי. הם לא ידעו מי רוכב על הסוס. עד שראו את הציציות, הבינו שהוא. יש מפרשים שהחלפת הבגדים בין מרדכי והמן הוא המקור למנהג ללבוש תחסות פרוסת בפורים. טוב, זה תשמרו של האחרונה. אחשוורוש הזמין את היהודים שבשושן הבירה לסעודתו, ומסתמה לא היה להם ברירה שלא ללכת בגלל פיקוח נפש. אם כן, למה נענשו כשנהנו מסעודתו של אותו רשע? מה היה על יהודי שושן בירה לעשות? לאכול טונות לפני כן, אז גם אם הם אוכלים, הם לא נהנים. מה שנקרא אכילה גסה. טוב, תזכרו את זה בפורים. עד כאן.